מזמור סמך גימל, מזמור לדוד בהיותו במדבר יהודה. אלוהים אלי אתה אשחרקה, צמאה לך נפשי, כמח לך ושרי, בארץ צייה ועייף בלי מים. כן בקודש חזיתיך, לראות עוזך וכבודך. כי טוב חסדך מחיים, שפתי ישבחונך. כן אברכך וחיי, בשמך אשא כפי. כמו חלב ודשן תשבע נפשי, ושפתי רננות יהלל פי. אם זכרתיך על יצועי, באשמורות אהגה בך, כי היית עזרת לי, ובצל כנפיך ארנן. דבקה נפשי אחריך, בי תמך ימיניך, והמה לשואה יבקשו נפשי, יבואו בתחתיות הארץ, יגירוהו על ידי חרב, מנת שועלים יהיו, והמלך ישמח באלוהים, יתהלל כל הנשבע בו, כי יסחר פי דוברי שקר.